עדי בשי, יושב ראש ועד יישובי, אתם נכשלתם היום, נרדמתם בשמירה. אף אחד לא נרדם בשמירה, אני מהבוקר נמצא באגף החינוך, ידעתי על זה אתמול בלילה שנג'אח הולך לעשות את התרגיל הזה. מבחינתנו כהורים לא נסבול מעשה כזה. מיד באותו יום, היום הכוונה, כינסתי ישיבת חירום לכל הוועד היישובי על מנת לקבל החלטות בהתאם. הילדים שלנו לא יהיו משחקים של אף אחד ולא יהיו בידיים של אף אחד כמשחק פינג פונג. ראש העיר דיבר איתכם? לא, ראש העיר דיבר, היה בקשר עם פרח והיה בקשר עם נג'אח, ופרח עדכן אותנו שוטף בכל הנושא הזה. כרמל נצרדין, אתה דובר הוועד היישובי. עכשיו, אני שאלתי את עדי שאתם נרדמתם בשמירה הפעם. אני לא יודע אם נרדמנו בשמירה, נפל עלינו הסיפור כרעם ביום בהיר. בלי שאף אחד יודע מה מומי, כמה ולמה. כי מן הסתם זה לא התפקיד שלנו לעסוק בכל העניין של הכסף בין העירייה לספקים שלה. והספק היום החליט שהוא לא מוכן להמשיך כי הוא לא מקבל את הכסף שלו. אנחנו צריכים לבדוק מה העניין ולהגיע להחלטות. אני מניח שאנחנו נקבל החלטה היום, אבל אני לפני שאני נכנס לישיבה, אני בא עם רעיונות, ואני חושב שצריך להוריד את הלינקיג' או הקשר בין האוטובוסים לבין בית הספר ללא שום קשר. זאת אומרת, במידה ואין מוביליות כתוצאה מאיזושהי סיבה לבית הספר באוטובוסים, זה לא מכריח באופן אוטומטי שבית הספר יסגור את שעריו ובאותו יום ישבות ולא ימשיך את הלימודים. עוספיא למדו, ילדי עוספיא למדו, ילדי דליה היום רק לא למדו. אני יודע, כנראה שבקטע הזה באמת היו אנשים שנרדמו בשמירה. אני לא רוצה לדבר על שמות, אבל אין ספק שמערכת החינוך לדעתי היו צריכים להתעשת מהר מאוד, לקרוא את המפה ולקבל החלטות מאוד אופרטיביות. אני מקווה שאחרי הישיבה הזאת כבר נצא עם החלטות מאוד רציניות, ושתלמידי דליה בטוח שמחר יחזרו לכיסא הלימודים שלהם. תום פרח, אתה יכול להגיד לי איזה חברות הסעות אתם עובדים איתם, ומה התנאים, וכמה אתם חייבים להם? אנחנו עובדים עם 3 חברות הסעות. מי הם? חברה להסעות לחינוך המיוחד בדליית אל כרמל, שהיא סעד דליה. יש לנו את טיולי סמי שהם מסיעים בחינוך הרגיל בדליית אל כרמל, ויש לנו את מר וחיד והב והחבר סלח שהם מסיעים את תלמידי החינוך הרגיל והמיוחד בעוספיא. כמה אתם חייבים למשל סעד דליה? תשמע, הנושא הזה קשה לי לפרט עכשיו, להיכנס לבירות כמה חייבים לכל חברת הסעה. זה דבר אישי של כל חברה, זה דבר אישי של חברת ההסעות, אבל אני יכול להגיד שאנחנו חייבים סכומי כסף שאפשר לסגור אותם בתקופה הקרובה. האמת, זה לא סוד שאגף החינוך ועיר הכרמל נמצאים לאורך כל הדרך בקשיים כספיים, ואנחנו חייבים כסף גם למשכורות עובדים, גם לבתי הספר, גם לגנים, גם להסעות, גם לספקים. אנחנו מנסים להתמודד עם כל הקשיים האלה כדי לתת לתלמידים שלנו את האקלים הנוח בבית הספר, ובכל זאת אנחנו מתקשים, בכל זאת זה לא קל. היום בבוקר חברת ההסעות הודיעה שאינה יכולה לספק לנו את השירות הזה. אני מבין אותם, אבל אני לא מצדיק אותם. הם היו צריכים להודיע מלפני תקופה מסוימת על פי החוזה, ובכל זאת אני מבין אותם. הם צריכים לקבל כסף, מגיע להם כסף שצריך לעבור דרך משרד החינוך. האמת, את הכסף הזה אנחנו עדיין לא קיבלנו במלואו, כי משרד החינוך משלם את ההסעות רק לפי מקדמות עד היום הזה בכל המדינה. אנחנו אמורים לקבל את הכסף הזה בקרוב ולפתור את הבעיה הזאת. האמת, זה ידוע מראש שאנחנו נמצאים בתנאים לא קלים. אנחנו עובדים, כמו שסיפרתי, בקשיים כלכליים תקופה ארוכה. הרי גם בתי הספר אנחנו חייבים להם. אנחנו הכנו את בתי הספר וזה עלות כספית גבוהה. אנחנו מנסים לעשות את המקסימום במה שיש, להוביל את העיר הזאת למצב הכי טוב והכי בטוח, אבל יש דברים שמעבר ליכולת שלנו. אנחנו נקבל כספים בהקדם אחרי שמשרד החינוך
ייתן לנו את מה שמגיע לנו, ואז אפשר לסגור את הבעיות האלה. אתה רוצה להגיד לי שלא מזרימים לכם כסף להסעות התלמידים כל חודש, כמו שכתוב ביניכם או במשרד החינוך? משרד החינוך מעביר כל חודש כסף להסעות, אבל בשנה האחרונה, החל מ-1 בספטמבר 2007 עד היום הזה, העבירו מקדמות, והשבוע הם יסגרו את זה סופית, ובסוף החודש נקבל את כל מה שמגיע לנו רטרואקטיבית, ואז נוכל לסגור את הכסף של ההסעות. אתה יכול משהו לבשר להורים? בעיית ההסעות נמצאת בדאלית אל כרמל, בעוספיא אין בעיית הסעות, בחינוך המיוחד אין בעיית הסעות, למרות שאנחנו חייבים כספים לכלל החברות. זאת אומרת, הילדים רק של דליה חזרו הביתה ולא של לא כל הילדים של דליה, הילדים המוסעים מדאלית אל כרמל לשני בתי ספר יסודיים, חלק קטן מהחטב, ובית הספר רונסון, שלצערי אנשים צריכים גם להבין. למשל כיתות י' א' י' ב' בדאלית אל כרמל ועוספיא לא תקצבו על ידי משרד החינוך. אנחנו כיישוב החלטנו להמשיך להסיע אותם. הגשתי בקשת ערעור למשרד החינוך בפני המנכ"לית. בשיחה שהתקיימה אז עם השרה מלפני 5 חודשים, הוחלט להעביר את זה לוועדת המנכ"לית, אחרי שמשרד החינוך החליט שהוא לא מתקצב את התלמידים בבית ספר י' א' י' ב' בבית ספר רונסון, וזאת מכיוון שהיום עיר כרמל, דליה ועוספיא הם עיר אחת. כלומר, אם הם עיר אחת, אז הם לא מוסעים מחוץ לכותלי היישוב, ולכן לא מגיע להם הסעה. אנחנו נאבקים בהחלטה הזאת. כל תלמיד ברונסון אמור לשלם 1,000 שקל שהוא לא שילם אותם כבר שנתיים. אנחנו כעיר ספגנו את הדברים האלה, את הכספים האלה. אנחנו ערערנו, מנסים להביא את משרד החינוך לשנות את דעתו, אבל עד רגע זה הנושא עכשיו נמצא על שולחן מנכ"לית משרד החינוך, ואני מקווה שיאשרו לנו את התלמידים האלה ואז נוכל להסיע אותם. אבל שיהיה מובן, תלמידי י' א' י' ב' בדאליה ועוספיא הם לא מוסעים על פי חוק, הם צריכים לשלם 1,000 שקל כל אחד לפחות. עד היום הזה ראש העיר, מחזיק תיק החינוך ואנוכי והגזברית החלטנו לתת לתלמידים האלה לנסוע, להסיע אותם, אבל כולם צריכים להבין שאנחנו לוקחים דברים מעבר ליכולת שלנו.